בוקר טוב רבותיי. ערב שבת קודש פרשת ויצא. וילך ראובן בימי קציר חיטים, אני קורא ברביעי של הפרשה. וילך ראובן בימי קציר חיטים, וימצא דודאים בשדה, ויבא אותם אל לאה אמו, ותאמר רחל אל לאה, תני נא לי מדודאי בנך. ותאמר לה, אמרת קחתך את אישי, ולקחת גם את דודאי בני? ותאמר רחל, לכן ישכב עמך הלילה תחת דודאי בנך. ויבוא יעקב מן השדה בערב, ותצא אליה לקראתו, ותאמר אליי תבוא, כי שכור שכרתיך בדודאי בני, וישכב עמה בלילה הוא. וישמע אלוהים אל לאה, ותלד ליעקב בן 50, ותאמר לאה, נתן אלוהים בשכרי אשר שפרתי לאישי, ותקרא שמו יששכר וכו'. ותער עוד לאה, ותלד בן יעקב, ותאמר לאה, זה ודן אלוהים זה אותי זה בן טוב, הפעם יתבלני אישי כי ילדתי לו 6 בנים, ותקרא שמו זבולון, ואכל ידה בת, ותקרא את שמה דינה. טוב, זה פרשת הדודאים המפורסמת, ובעזרת השם מה שננסה זה קצת לנסות להבין מה הולך פה בפרשה. אז קודם כל, שאלה בסיסית שכמובן צריכים לשאול אותה, זה מה הביג פה? יפה, נכון, מה מיוחד בדודאים האלה? למה רחל רוצה את הדודאים? זו שאלה בסיסית. אני כבר מרגיש ברק פה בצד, הוא בוער לספר לנו סיפורים. יש לו אוסף ומלאי סיפורים על הדודאים. עוד מעט נשמע אותו. אבל קודם כל, מה זה הדודאים? מה זה הדודאים? דבר שני, איזה עוד שאלה תורית שאנחנו קוראים בבית הפסוקים? מה שאומרת? לאה, כן, מה שאומרת לאה. אמרת קחתך את אישי. זה נשמע שיש לה זיכרון קצת קצר, כן? אנחנו יודעים שרחל מסרה לה את הסימנים, אז מי שלקח פה את האישה של מי? בבקשה. יש לך פה כמה ככה. תשמור את זה. תביא תשים בו. תשים בכוס. זה גם נשמע חוסר פרופורציה, השראת דברים יפה, עוד שאלה, כן? היא אומרת לה, אמרת קחתך את אישי, טוב, זה הדבר הקטן. ועכשיו החוצפה הגדולה, ולקחת גם את... לכאורה, כן, זה... אם הייתי שם יעקב, הייתי נפגע, כן? מה הקשר? מה ההשוואה? יפה. איזה עוד שאלה יש לשאול? רחל מסכימה לזה, לא אומר כלום. רחל שותקת, לא, נכון, יפה. למה היא שותקת? היא רחל. ודבר שני, בסדר, אז נגיד אולי היא רחל. לאה מקבלת עוד שכר, כאילו, מקבלת... על זה כאילו היה בזה אירוע מסוים שהיא קיבלה על זה גם כאילו עוד בן. עוד בן, זה לאה. אבל לפני כן עוד אפילו, צודק, נכון, שאלה טובה. לכאורה, נכון, איך רחל ביתך יעקב, הייתי אומר גם, לכן נשכב עמך הלילה. מה הקשר, נכון? מה הקשר? עכשיו שימו לב, איך לאה ניגשת ליעקב? שכור שכרתיך, כן? היא אומרת אליי תבוא, זה לא נשמע יותר מדי טוב, היא יוצאת לקראתו, כן, עוד מעט נראה במדרש, המדרש אומר, היא לא נתנה לו להוריד את הנעליים, כן? כלומר, הרי כתוב, ותצא לאה לקראת יעקב, הוא חוזר מהעבודה, הוא עדיין לא, ככה, לא ישב, לא הסתדר, זה אומר, רגע שנייה, בוא תכנס לחדר. מה קורה פה? ולמה זה? שלא ייכנס ל... שכור שכרתיך לדודי, כן? כלומר, שילמתי עליך, אז מגיע לי. ואז כמובן, השאלה הגדולה בסוף זה, רגע, בגלל כל הסיפור הזה היא זוכה לבנים, משכר, זבולון. באופן כללי יש שאלה על כל הפרשייה. באופן כללי, שאלה על כל הפרשייה, מה היא? מה זה בא ללמד אותנו? תראו, זה ודאי נחמד הסיפור הזה, זה פיקנטי, עושים מזה כותרת נחמדה, אבל סוף סוף, כן? מה היה חסר אם היה כתוב ותלד לאה,
ראובן, שמעון, לוי, יהודה, יששכר, זבולון, ואחר ילדה בת. זהו, נגמר הסיפור. מה הסיפור הזה מוסיף לנו? כל אחד הוא מיוחד במינו. הרי, נכון, כל אחד הוא מיוחד במינו, אבל הסיפור הזה, זה סיפור, זה נכון, זה פיקנטי, זה מעניין, כאילו, מה קרה שם, אבל מעבר לזה, מה זה קשור? למה התורה צריכה לספר את זה? למה התורה צריכה לספר את זה? מה המשמעות לדורות? למה אנחנו צריכים לדעת את זה? טוב, אז כמובן אנחנו ניגש לנושא הזה דרך המשקפיים של רבותינו זיכרונם לברכה, איך המדרש מתייחס לשאלות הללו. במדרש יש פה שני מוקדים, אני מקדים ואני אומר, יש פה שני מוקדים, יש פה שני מוקדים. לפני שניכנס לפרשת הדודאים עצמה, יש עוד משהו אחד פה שמעניין מאוד את חז"ל. מה שמעניין פה את חז"ל, רש"י מביא את זה על המקום, וילך ראובן בימי קציר חיטים. מה מיוחד שהוא הלך בימי קציר חיטים? מה זה מעניין אותנו שזה זמן קציר חיטים? אז אומר לנו רש"י, מה אומר רש"י? לא פשט ידו בגזר. לא פשט ידו בגזר, נכון? עכשיו, כלומר, בימי קציר חיטים זה השדות מלאים, כן? הוא הולך לשדה קציר חיטים, ומה? הוא לא לוקח חיטים. הוא לא לוקח חיטים. מה קורה? וימצא דודאים. אז הוא מצא דודאים, ואת זה הוא הביא, ולא מה שכל בן אדם אחר היה יכול לקחת. עכשיו, אני שואל אתכם רבותינו. וואו! לא גנב. באמת, כאילו... באמת צריכים לכתוב על זה, יש מדרשים, תראו, יש מדרשים, כי... וואו! הוא לא גזל. עוד מעט נעשה מזה סיפורי צדיקים. הוא יצא ברחוב, ואתה יודע מה? הוא לא גזל. אתם מסתכלים עליי כאילו... זה לא נשמע לכם שאלה חשובה? מאוד חשובה. כאילו, מה? נכון? אבל כאילו, מה הפירוש, כן? תראו חז"ל. חז"ל יש לכם פה במדרש, בשורה 21, במילה האחרונה, אלא הדבר שהוא מן המובקר, להודיעך שהיו שמורים מגזל הארץ, ואם כך היו שמורים מגזל הארץ, על אחת כמה וכמה שהיו שמורים מכל גזל. אבותינו הקדושים, כן, שבטיה, מה החידוש? מה אתם אומרים? איך עובד דגל בחומר? מה? איך עובד דגל בחומר? לא, הכוונה, זה דברים שכאילו בקלות אתה יכול למצוא אותם, לגזול אותם, כי הם נמצאים ברחוב, כן? אז כמה חומש, הם לא עשו שוד. ברוך השם, לא עשו שוד. ביתך לדורות. בסדר דורות, כן? תיזהר, תהיה כמו אבות הקדושים. אל תהיה שודד, כי הם לא היו שודדים. הביא אותם ללימוד גם, ולאחד הייתה כבודה של לימוד, שלא טעמו להם שהביאנו ללמוד. כן, טוב, זה עוד, לא, זה אתה תראה עוד מעט. רבותיי, מה שחסר לנו פה זה נקודה מציאותית שאסור לנו לשכוח אותה. בין כמה ראובן? בין כמה ראובן? תעשו חשבון. 6, 7. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. בין כמה הוא ראובן? 8 בערך. תעשו חשבון, לא יכול להיות. הוא לא בן 8. אני חותם לך, הוא לא בן 8. 2-3 אולי. זה כבר אתה מגזים יותר מזה. באמצע, 5. הוא בן 5 בערך. איך אני יודע שהוא בן 5 בערך? קודם ילדה לשבעה. מה? ילדה לשבעה. תעזוב את הילדה לשבעה. אני רוצה לדעת כמה לדעת. למה ילדים. הוא בערך בן 7. הוא בן 5. יותר משמונה. אז זה אירוע קרה אחרי שנולדו איקס ילדים. יפה. איזה אירוע קרה אחרי שנולדו איקס ילדים שאנחנו יודעים את התאריך שלו? כמה ילדים נולדו? אני יודע. איזה אירוע... ולאן נולדו הרבה ילדים? אחר כך, בינתיים יש 5 ילדים, נכון?
5 ילדים. לוי קרא את זה. ראובן, שמעון, לוי, יהודה. סליחה, 4 ילדים. אחר כך אין יולדת 4. חמישי, לא, זה 4 של השפעות. חמישי, שישי, דינה זה שביעי, ומה קורה? ואז רחל יולדת. מה היא יולדת? יוסף. ואז מה קורה? ואז בא יעקב ללבן ואומר לו, זהו, נגמר ההסכם. עכשיו, כמה זמן היה ההסכם? 20 שנה. 6 שנים על הכבשים. אחרי 14 שנה. אחרי 20 שנה. לא יודע. 14 שנים. קודם כל עבד 7 שנים. אחר כך קיבל את לאה. אומר לו, אני אתקבל את רחל בעבור 7 שנים אחרות. יפה. אז אם כן, מתי נגמר ההסכם? עכשיו, כלומר, מאז החתונה שהייתה שבוע, אחרי החתונה שלו. כלומר, היו 2 חתונות צמודות, מאז נסיעת לאה ועד היום עברו 7 שנים ושבוע. עכשיו, ב7 שנים ושבוע האלה, לאה, מה? מנין לך שזה הלידות רצופות? אני אומר לפי הסדר, ראובן, שמעון, לוי, יהודה. יששכר, זבולון. 6 ילדים. נגיד שלאה, שדינה הייתה, ודינה. יש 7 ילדים שנולדו בתוך 7 שנים האלה. נכון? זה לא יכול יותר זמן של 7 שנים. אתה סוחש מה? זה לא יכול להיות. זה יכול יותר זמן של יותר מ7 שנים. זה ברור. ואחרי 7 שנים, לא, הוא יכול להתחתן עם... ותקרא את שמו יוסף לאמור יוסף לי השם בן אחר. ויהי כאשר ידע רחל את יוסף, ויאמר יעקב אליו, שלחני. זהו, נגמר. ואז אומר לו, לא בא שכרך, עכשיו זה בתשלום. ואז הוא נשאר עוד 6 שנים. נמצא שמזמן הנישואין של ראובן ולאה, של יעקב ולאה, עד לידת יוסף, עברו 7 שנים. בתוך 7 שנים, בטווח הזה נולדו כמה ילדים? 6. 7 ילדים. אז בין כמה ראובן? עכשיו שימו לב, נולדו 7, אבל הסיפור הזה קרה מתי? לפני יששכר וזבולון, ודינה. ודינה. אז הוא היה באזור 4-5, כי יש מחלוקת האם דינה היא תאומה של זבולון. בסדר? אז הוא בין 4 בין 5. ברור? עכשיו רבותיי, מה... לא פסטו ידיהם בגזל. עכשיו זה משמעותי. אם אתה אומר ילד בן 4 הסתובב בשדה, ומה? לא פשע. והוא יסתכל, רגע, אבא זה מותר? זה כבר מעלה. עכשיו שימו לב מה אומר המדרש. תסתכלו בעוד א'. וילך ראובן בימי קציר חיטים, חנוך לנער על פי דרכו, גם כי יסכים לעשו ממנה. ואז מה זה לא כי יסכים? יותן את הארץ הזאת לעבדיך. מי אמר יותן את הארץ הזאת לעבדיך? יותן את הארץ הזאת לעבדיך, ולעבדיך מקנה. ראובן, נכון? ראובן וגד באים למשה רבנו עוד כמה שנים טובות ואומרים לו, אנחנו רוצים לרשת מאיפה? בעבר הירדן. למה הם רוצים לרשת בעבר הירדן? לפי המדרש יש להם הרבה צאן, ומה הם חוששים? או שאם הם יכניסו את הצאן שלהם לארץ ישראל, אז הצאן רואה פה ושם ויש חשש של גזל. לכן אנחנו רוצים מקום מרווח עם הרבה שטח, שאנחנו לא ניכנס חס ושלום לאיסור גזל. אומר המדרש, מנין להם את המידה הזאת? מאיפה הם לחוצים על הגזל? אומר המדרש, זה מה שכתוב פה. נכון? כלומר, ממה שאתה מוצא אצל ראובן הקטן, אתה תמצא אצל ראובן הגדול. אבל שימו לב, איזה פסוק המדרש מביא? חנוך לנער על פי דרכו, גם כי יסכים לעשו ממנה. יפה, כלומר, כשהוא יהיה מבוגר הוא ימשיך. אבל זה מתחיל ממה? חנוך לנער על פי דרכו, שימו לב, חנוך. כלומר, אתה שואל את עצמך, באמת, איך קורה שילד בן 4-5 לא גוזל? תשובה, חינוך. אין משהו אחר. כי ילד בן 4-5, מה שהוא רואה, באופן בסיסי, זה שלו, אין שאלות.
איך ילד בן 4-5 שואל את עצמו האם מותר או אסור? רק אם הוא קיבל חינוך. מאיפה הוא קיבל חינוך, הילד הזה? אבא שלי. אז אמא שלו, אבא שלו, אבל אבא שלו, נכון? למה אתה אומר אבא שלו? בגלל שהוא 20 שנה היה להיות חמי ונגע בכלום. יפה. בפרשייה הזאת, בפסוקים הבאים, יעקב חוזר מתי? התורה מקפידה לומר. ויבוא יעקב מן השדה בערב. אתם יודעים מה לומדים מהפסוק הזה? לומדים כל הלכות פועלים. מתי הולכים לעבודה, כמה צריכים לעבוד. כל הלכות פועלים לומדים אותם מיעקב אבינו. והרמב"ם, תסתכלו, בהלכות צירות פועלים, יושר בעבודה לומדים מיעקב אבינו. כלומר, ראובן, איך הוא מתחנך? הוא רואה איך שאבא שלו עובד בעבודה. הוא רואה איך שאבא שלו עובד בעבודה, הוא יודע שצריך להיות ישר. אספר לכם סיפור משפחתי. זה סיפור שמעתי כמה פעמים לאבא שלי. אבא שלו, זה אבא שלי, זיכרונו לברכה, קראו לו שלום. אני גם קראו לי השמו. אז קראו לו שלום, והוא היה צורף. מוכר תכשיטים, מוכר זהב. היה צורף במרוקו, והיה לו חנות למכור תכשיטים. עכשיו, במרוקו באותם הזמנים היו גם יהודים, גם מוסלמים וגם צרפתים נוצרים. אבא שלי היה צעיר, הוא לא זוכר בדיוק בן כמה, אבל באזור של 7. היה בחנות אצלו, הוא בא לעזור לאבא שלו. מגיע איזה צרפתי כדי לקנות זהב. אז הוא שואל את אבא שלי, כי אבא שלי היה עסוק, הוא שואל את אבא שלי כמה זה עולה הזהב. עכשיו אבא שלי ידע את המחיר, והוא הרביץ לו מחיר פי 2. אז אמר לו, הגרם עולה כך וכך. וזה היה בעצם מחיר כפול. הגוי כבר מוציא את הארנק ומתכוון לשלם. זה היה צרפתי עמיד, וחוץ מזה המחירים של סבא שלי היו נמוכים. אז הוא, מבחינתו זה המחיר, הוא מוציא את הארנק. עכשיו סבא שלי ככה מסתובב לאבא שלי, הוא אומר לו, תגיד לי, איזה מחיר אמרת לו? אז הוא אומר לו, זה לא בערבית, כן? הגוי לא מבין, עונה לו בערבית, אמרתי לו כפול. סבא שלי שואל אותו, רגע, אבל זה לא ישר. אבא שלי עונה לו, נצריה, הכוונה, זה נוצרי, זה גוי, מה אכפת לך? סבא שלי עונה לו, לא ישר, זה לא משנה אם זה עם גוי עם יהודי. תן לו את המחיר האמיתי. אבא שלי אומר לי, זה הסיפור ששינה את פני כל חייו. זאת אומרת, מהסיפור הזה שהוא ראה בתור ילד קטן, איך אבא שלו ישר בעבודה, אז זהו. זה מיישר לך את כל החיים. אתה רואה שאבא שלך יש לו אפשרות בקלות להרוויח, וזה הוא ישר. הוא מתקל רק למעלה, לא לצדדים. עכשיו, אבא שלי סיפר את הסיפור הזה להשפיע בערב, ככה, אבל זה בדיוק, זה מה שכתוב פה. חנוך לנער על פי דרכו. הילד שהוא ילד קטן, הוא חש, הוא מרגיש את היושר של אבא שלו, גם כי יסכין לא יסור ממנו. זה מסר אחד חשוב מאוד שאנחנו צריכים ללמוד בפרשייה הזאת. ועכשיו אנחנו ניכנס לנושא הדודאים. מה זה הדודאים האלה? ברק וחרוד. סיפורים אמיתיים, ככה, בבקשה. ברשות הרב, לפני כמה חודשים לחסים או משהו כזה, הראיתי לרב דודאים והבאתי, אמא שלי הביאה לי אותם ממישהו מצפת, דודאים שהרב עזרא מברך אותם. סיפרתי לו שלפני הייתי בשיעור א' וב', הייתי מוכר בישיבת הליטות, וזה שהייתי קונה ממנו את הליטות בירושלים, היה קרוב משפחה. אמא שלי כאילו הכירה בינינו שאני אלך לקנות ממנו את הליטות, אז אמא שלי אמרה לי, אתה יודע מה, חכה רגע, תביא לי אותו בטלפון. פעם אחת דיברתי איתו, אמא שלי אומרת, תביא את הטלפון רגע. אני מתקשרת אליו, מדברת איתו, אומרת לי, תלך לחדר שלך, מדברת איתו, ואז היא אומרת לי, טוב, קח מעטפה, תביא לו את זה, קח שקית, תביא לו את מה שיש בפנים. אל תשאל שאלות. טוב, אני בסדר, אני לא שואל שאלות. הבאתי לו את המעטפה, לקחתי ממנו את הליטות, חזרתי לישיבה. אחרי איזה שנה, אחרי שנה אמא שלי אומרת לי, בוא רגע, בוא. אתה זוכר, לפני שנה הבאת לו שקית, בתוך השקית היו דודאים, והוא נשוי 5-6 שנים, לא היה לו ילדים, עכשיו אשתו אכלה את הדודאים, עשה מה שצריך, ויש לו ילדים. אומרת לי, אתה מכיר את השכנה הזאתי? כן. אתה יודע ש15 שנים אין לה ילדים, נכון? כן.
עכשיו נולד לילד. מאיפה יש לילד? מהקדוש ברוך הוא כמובן, אבל הבאתי לה דודאים שנה שעברה, ואחרי שנה יש לה ילד. אתה מכיר את השכנה הזאת? כן. גם לה הבאתי דודאים, ויש לה ילד. הרב אמרתי... מה זה דודאים? דודאים זה פרי בצבע כתום, כזה עיגול קטן. יש לו ריח מאוד מאוד חזק, זה... איך כתוב בשיר השירים? הדודאים לתנורח. הדודאים לתנורח, ממש מריחים אותם, אם שמים את זה במקרר, זה עושה ריח מאוד חזק. מאיפה אתה מביא אותם? עכשיו זהו, כתוב בתרגום מנתן, ויהי בימי קציר חיטים. אז מי שרוצה בימי קציר חיטים זה סיוון, שיגיד לרב אריאל, אני אארגן לו דודאים. איפה הם גדלים בכל הארץ? אז הבנתם, בימי קציר חיטים, מי שמסתובב בשדות, יש ריח נודף. איך הוא מצא ראובן את הדודאים? פשוט מאוד לפי הריח. שנאמר, הדודאים נתנו ריח. כלומר, יש זמן שהדודאים נותנים ריח, מתי זה? בסיוון. טוב, זה מאוד יפה. ואז אתם מבינים לפי זה בעצם מה רצתה? רחל. היא רואה דודאים, העיניים נדלקות. רגע, שנייה. סוף סוף הנה הפתרון. הרי הרבה זמן היא רוצה ילדים. היא בוכה, היא אומרת לי, יעקב, אני בנים ומים נטע אנוכי. והנה, מה יש ללאה? דודאים. מעבר לסיפור היפה, מה הדודאים באמת עושים? מה? משהו ביולוגי? אני אעשה לך את כל הסיפור האמיתי. עכשיו, רגע. לפתוח איתו עסק, לפקוד עבודות. מה? באמת? ישיבה? כל תרומות לישיבה. אז שנייה, עוד מעט נראה. אבל רבותיי, זה מאוד יפה, אבל זה לא נכון. זה לא נכון. אתם יודעים למה זה לא נכון? עוד מעט נראה. יש כמה דעות מה זה הדודאים. יסמין גדול. או, שנייה. אז מה זה הדודאים? בשיר השם המשך, ועל פתחנו כל מגדים, זה כן, כאילו. נותנים לכם למה פתחנו כל מגדים, כאילו. זה משהו טעים, בסדר, עוד מעט, אבל מה זה? אז תראו, בואו נראה מה אומר המדרש על הדבר הזה. כמובן יש את הדעה שברק הזכיר, אין ספק, אבל יש עוד דעה אחרת, ואנחנו צריכים להבין את שתי הדעות. אומר המדרש, וילד ראובן מימי קציר חיטים באמצע הדודאים. רבי חייא, עכשיו שנייה, לפני כן, הוא הביא את זה לאמא שלו. לפני כן, עדיאל קרא מהמדרש, זה יהיה הקדמה בעצם, בשורה 24, ויבא אותה מלאה עמו, להודיע אחת וכאן הייתה כבודה של אמא עליו, שלא תאמן עד שהביאה לאמו. מה הרבותא? הוא לא טעם עד שהביא לאמו, מה הרבותא? מה החידוש? אני צריך להפר את זה. החידוש הוא שהוא בן 4. רבותיי, ילד בן 4 שרואה פרי טעים, שוקולד. והוא שומר עליו להביא אותו לאמא שלו, זה אומר שבאמת הוא אוהב את אמא שלו, כן? זה לא דבר שהוא טריוויאלי, כן? זה חשוב מאוד כשאנחנו קוראים את המדרשים ואת הפרשייה, לנסות קצת להבין מה הרקע הריאלי, כן? מה קורה באמת בשטח. אז נחזור, אז מה זה הדודאים? רבי חייא בר אבא אמר יברוכין. מה זה היברוכין האלה? היברוכין, רבותיי, אנחנו נכנסים פה למחלוקת הפוסקים מאוד מאוד רצינית. איזה חלק בדודאים הוא החלק הגורם הריון? היברוכין, הכוונה השורשים של הדודאים. השורשים של הדודאים יש להם צורה של אדם. ולכן, אחינו התימנים, כשמדברים על דודאים, הם מדברים על יברוכין, הכוונה על השורשים. הם לא אוכלים את הפרי, לוקחים את השורשים ושמים אותם במיטה. וזה אמור להביא פריה ולגה. לא אוכלים את זה? שמים על זה ככה? לא, השורשים הם לא אוכלים. מה זה סגולי כזה? מה? סגולה. רבי יצחק אמר, עכשיו בואו ככה כולם ליפול מהכיסא, שעורים. זה הדודאים. שעורים. אולי יש לו סורים לדודאים? שעורים. אין לו סורים לדודאים? תסביר, אבל קודם כל, שעורים, זה הפשט. רבי יהודה ורבי סימון אמר, מאישין. מה זה מאישין? מאישין זה פרי של עץ, של אילן, שהוא דומה לפרי הדודה. כלומר, כשמדברים על מאישין, רוצים לומר, לא, מה שהוא הביא זה לא השורשים, אלא הוא הביא את הפרי. וזה כמנהג יוצא צפון אפריקה, שהפרי הוא
הוא החלק המביא פרי הלריבה. בסדר? כלומר, יש פה מחלוקת הפוסקים. מה הדבר המביא הריון? האם הפרי או שורשים? המחלוקת הזאת נמשכת עד עצם היום הזה. ויש דעה שאומרת, תראה, זה לא קשור, זה לא קשור לדודה שאתה מכיר אותו, אלא מדובר על שעורים מהראיה. בין לדברינו, בין לדברינו, הכל יודעים שלא הביא אלא מן ההפקר, כי בלאו הכי זה הפקר. למען דאמר שעורים בימי קציר חיטים כשדה של הפקרת, שכבר קלה הקציר של שעורים. כלומר, בזמן קציר החיטים, מה קורה עם השעורים? נקצרו מזמן. שהרי קוצרים את החיטים באזור שבועות, ואת החיטים באזור פסח. אם כן, לא, סליחה, השעורים באזור פסח. לכן כשאתה מגיע לאזור שבועות, מה יש לך בשדות? אין שעורים. אם אתה מוצא שעורים, זה דבר שכבר הבעלים יפקירו אותו. למה אחרי עצמה לא יצאה בחוץ שלה לגמרי? למה היא כל כך... עכשיו רגע, אם אנחנו מבינים שהדודאים מה זה... זה פרי הדודה, זה העגבניית שרי הזאת הצהובה, הכתומה, אז אני יכול להבין מה היא התלהבה. אבל אם מדובר על שעורים, מה יש להתלהב ממאכל בהמה? שעורים הרי זה מאכל בהמה. חוץ מזה, היא לא יכולה להביא מהאבוס. אם באמת היא לחוצה על שעורים עכשיו, שתלך לאבוס, תיקח משם... לא, אבל לפי מה שהרב אמר עכשיו, שעורים זה שורשים. לא, אמרנו לשלוש דעות. דעה ראשונה, יברוכים, הכוונה שורשים של עץ הדוד, של פרי הדודה. כן? מה שנקרא היום דודאי. מונדרגורה בלטינית. בסדר? השד"ל מביא את התרגום הזה, מונדרגורה, כן? אז זה פרי הדודה, אז זה השורשים, זה יברוכים. מי שאומר הפרי הימי שין, הוא מתכוון על הפרי עצמו, כן? ומי שאומר שעורים, אז זה שעורים כפשוטו, כן? ולשעורים יש ריח? מה? לשעורים אין ריח, לשעורים אין סגולות להיריון. האמת, אם מצאתי מישהו שבאמת שאל את השאלה, אז הוא אמר, מדובר על שעורים של קדוניטה. קיצור, יש איזשהו חמור ששוחל את השעורים, אז קיצור, זה לא... בפשט זה קשה. תצקו לי אומר תהנים. מה? כן, יש עוד דעה, אבל אני מדבר עכשיו על חז"ל. יש עוד דעות בחז"ל, יש דעה סיגלי, יש מחלוקת מה זה, אם זה יסמין או לא, אבל יש עוד דעות בחז"ל בסנהדרין דף ט', אבל נדבר עכשיו על המדרש. במדרש יש שלוש דעות, אני שואל אתכם רבותיי, מה לרחל עם שעורים? מה אכפת לה משעורים? אתם יודעים, פרשייה שלמה, זה נראה מאוד מאוד פיקנטי, עכשיו תתרגם לפי המדרש, כן? ויאמר ראובן לאמו, שעורים. ותאמר רחל, תני נא לי מהשעורים האלה. זה מרגש. ואז אמרת קחתך את אישי, ולקחת גם את השעורים של בני. לכן נשכב ממך הלילה. זה נשמע? הזוי, בדיוק, כן? מה הכוונה? הרבה פעמים מובא בחז"ל את עניין האישות, זה כלחם, משהו שקשור לאכילה. הפך את שולחנו... אבל אם כבר, זה לחם שבני אדם אוכלים, זה... לחם אשר הוא אוכל. זה חיטים. לא שעורים אשר... זה חיטים. זה לא שעורים, שעורים זה מאכל בהמה. חוץ מזה, באמת. אם באמת היא לחוצה על שעורים, האבוס פה. שהיא תלך לאבוס, תגנוב מהפרות. גם על הצד של הדודאים ממש. אלך להם בעצמם. זה יכול להבין באמצע. כלומר, זה לא דבר שיותר מדי קל, מציאה זה דבר שכאילו מזדמן לך. שמח בארץ, משפטת לזה כתב את הנערים פה באזור. כן, זה לא דבר שכאילו... אין גידולים סדירים של... על פי, כשהתחלתי לחפש מה זה, חציתי, ראיתי שיש אתר באינטרנט, כן? את רוצה בהיריון? יש לנו מרקחת של דודאים, כמובן מחיר סמלי. אז זה... עכשיו זה נקרא כיס. כן. זה נראה כאילו שרחל בעצם מבקשת ממנה את הפריון לבנים, משהו בסגנון.
יש לך פריון של בנים. אבל שעורים, מה זה שעורים? שעורים באותו רגע, זה מה שהיה... מה זה קשור? מה זה קשור? אחד שאין ילדים יתלת בכל, גם בשעורים, גם בגפנים. אז תלך, תיקח מהשעורים של החמור, מה? רבותיי, כל מי שיש לו ילדים קטנים יודע את זה. ילד קטן, לפעמים יכול לקטוף איזה עשב מר להביא לאמא שלו. אמא, חשבתי עלייך. נכון? מה עושה אמא עם העשב הזה? לוקחת כוס, שמה אותו בכוס ומגדלת את העשב הזה באהבה. למה? כן, תתחשבו. לא ראיתם את זה אף פעם? לי במטבח יש לי כמה כוסות כאלה. מה גורם? מה מיוחד? לתת חשיבות. מה? לא, רק לתת חשיבות. ותשומת לב. איך האמא קוראת את זה? זה הקשר, זה קשר. אני יכול להגיד לכם איך אשתי קוראת לזה. זה דודאים בני. מה זה דודאים? דודאים, באיזה לשון זה דודאים? דו, שתיים, כפול, דו. דו, ועוד, צודק. עוד משהו. דודה. דודה, נו, דוד. מה זה דוד? דוד וראיה. מה זה דוד? אהובי. כן? שיר השירים לא לחינם מוזכר. דודאים נתנו ריח והפתחים לו בבגדים, עד שדודי צבנתי לה. כלומר, הדודאים זה בעצם סימן של מה? של אהבה, של קשר. עכשיו, כשהילד מביא לאמא שלו, לא משנה מה הוא יביא לה, איך היא תתייחס לזה? דודאים. זה אהבה של הבן שלי. הוא פה נתן לי, הוא חשב עליי הבן שלי. הוא הלך ברחוב, והוא מצא משהו, על מי הוא חשב? על אמא שלו. גם הציור שמביא, הציור זה גם... כן, גם הציור, נכון, זה הדודאים, נכון, כל דבר. לכן גם אפילו שזה מאכל בהמה, אבל מי הביא את זה? עכשיו, לאה קיבלה את הדודאים של בנה. באה רחל ואומרת לה, מה היא אומרת לה? נינה לי מדודאי בנך. כלומר, מה היא אומרת לה? איזה כיף יש לך, איזה מזל יש לך, איזה אושר יש לך שיש לך בן שחושב עלייך. מה עונה לה לאה? עמד קחתך את אישי? בסדר, יפה מאוד, יש לי בנים, אבל לך מה? 4. לי אין אהבה של בעל. היא יודעת ודאי שמי שנתנה את האשה למי זה מי? רחל נתנה לה את הסימנים. אבל מה היא מרגישה לאה? מה היא מרגישה? שנואה. כלומר, מה היא מרגישה? שכל האהבה, מי לוקחת אותה? רחל. אז כשאומרת קחתך את אישי, מה היא מתכוונת? לקחת את כל האהבה של בעלי, זה הכל אצלך, ואני בלי כלום. עמד קחתך את אישי ולקחת גם את דודאי בני. כלומר, המעט שיש לי. כל מה שיש לי בחיים, כל האהבה שיש לי, מה זה? זה הבן שלי, הדודאים האלה. החיבה שיש לי מהבן. תקחי לי את הכל. עכשיו, מה מבינה רחל? רגע, שנייה, היא מבינה שאחותה בעצם בצער ובמצוקה. מה היא אומרת לה? אני לא רוצה לקחת לך את האהבה של הבעל. הנה, בואי, תקחי את יעקב. זה פעם שנייה שהיא מקריבה. זה פעם שנייה שהיא מקריבה. נכון, זה פעם שנייה שהיא מקריבה. שהיא נענשה על זה. עוד שנייה, נראה מי שנענשה, נראה שזה לפי הדעה השנייה. למה על זה היא נפקדה אז? מה? מי? רחל. רחל לא נפקדה. לאה. למה לאה נפקדה על זה? בפשטות, לאה נפקדה על זה בגלל שהיא רצתה לקבל ילדים. לאה שהיא יצנית פה, בפשטות חז"ל משבחים אותה. עוד מעט נראה במדרש. חז"ל אומרים שעשתה לשם שמיים. בואו נקרא את המדרש, נקרא, אתם שואלים. בשורה 34. ותצא לאה לקראתו מלמד שלא הניחה אותו לרחוץ רגליו. כן? היא תפסה אותו ממש בכניסה לבית. ותאמר אליי תבוא. לכאורה זה נשמע לא טוב, לא מכובד. אמר רבי אבאו, ציפה הקדוש ברוך הוא שלא הייתה כוונתה אלא לשם שמיים. להעמיד שפטים. כלומר, היא לא הלכה כי היא תבתה לבעלה, אלא היא הלכה בשביל הילדים.
לפיכך הוצרך הכתוב לומר וישמע אלוהים אל לאה. התורה בעצם מעידה על לאה שהיא עשתה להורים, קשורה, כהוגן. בסדר? אז אפשרות אחת של הבנה, בעצם הדודאים פה זה בעצם הסימן של אהבת הבנים, ורחל בעצם אומרת אין לי בנים. עכשיו, עם כל זאת, יש לנו את הדעה המקובלת, נקרא לה ככה, שמה זה הדודאים? מנדרגור, כן? היברוכים הוא המש, כן? אז מה קורה? אז רחל רואה את הדודאים אצל לאה, מה היא אומרת? נילי. מה אומרת לה לאה? עמד קחתך את אישי ולקחת גם את דודאי בני, אומר המדרש, תסתכלו במדרש. ותאמר רחל אל לאה, במדרש ג' 26. נמנעים מדודאי בנך, עמד קחתך את אישי, הניח לסבים מן דקני. עכשיו, נחלקו פה קצת, מפרשי מדרש מה הכוונה, אבל בפשט הכוונה היא שהרצת וגם ירשת. כלומר, מה עושים עם הדודאים האלה? אז גם יש להם ריח טוב, וגם הם מביאים לפריון. אז היא אומרת לה, בעצם לא רק שלקוחת את הבעל, עכשיו מה? אם תקחי גם את זה, אז בעצם לא יישאר לי כלום. למה לא יישאר לי כלום? כי עכשיו את הולכת להתייפות בפני יעקב, להוליד ליעקב, ועכשיו, באמת עכשיו אני אהיה שכוחה לגמרי. כן. אתה יכול לעשות שזה חשוב מה רחל בקשה מלאה, שאמרה תני אני דודאי בנך? אז רחל, כשהיא מבקשת דודאי בנך, היא אומרת לה, זה דבר שמביא הריון, אני רוצה את זה. אומרת לה לאה, אם אני אתן לך בעצם את הפרי הזה להיריון, לא יישאר ממני מאומה, כן? לא יישאר לי כלום. אבל זה סעורים. לא, לפי הדעה שזה, אמרנו, לפי הדעה שזה סעורים זה דבר אחד, לפי הדעה שאנחנו אומרים לפי הדעה שזה מביא הריון, יברוכים. בסדר? יש פה שתי דעות במקרש. אז בעצם רחל מבקשת את הפרודה. אומרים לנו חז"ל, תנא רבי שמעון, לפי שזלזלה בצדיק, לפיכך אינה נכנסת עמו בגבורה. הוא דהי אמרה לה, לקח ישכב עמך הלילה, אמרה לה, עימך הוא דמיך, כלומר, איתך הוא ימות, עימי לתו דמיך, הוא לא ימות איתי. עכשיו, לכאורה... מי אמרה למי? רחל אמרה ליעקב, ללאה, לכן ישכב עמך הלילה. אז מה זה ישכב? כמו שכתוב, ושכבתי בעבודיי, הכוונה היא הוא ימות איתה. וזה באמת לזה התכוונה? לא, התכוונה לזה שהיא לא תזכה לזה. היא ידעה שהיא לא תזכה לזה. באמת היא חושבת שהיא ידעה? היא כבר כאילו... הוא אומר שנכתב לדורות, לא? במה שכתוב, זלזלה בצדיק. מה הכוונה? איפה זלזול? איפה זלזול? לקחת ממנו ילדים, מה שרצה. זה היה לכם. בסדר, אתם תמיד הדודאים תחיל אותו. מה, יותר חשוב לך מעלי הדודאים? יותר חשוב לך מיעקב. תראו, אתה צודק פה על הדודאים שיש פה משהו, אבל זה אחר כך. המדרש יביא עוד דעה, למה יש את הגבוהה? בגלל הדודאים. אבל בפשטות, זאת לא הכוונה פה. המדרש פה לא מדבר על הדודאים. לכן ישכב עמך הלילה, זה הזלזול בצדיק. מה הכוונה? פשט, אני מדבר עכשיו פשט. לא, אני מוכרת את יעקב בדודאים. תעזור, אנחנו לא מזכרים פה. אתה צודק, דודאים. זה כאילו הפרשה. בוא נמשיך. אמר רבי אליעזר, זו הפסידה וזו הפסידה, זו נזכרה וזו נזכרה. לאה הפסידה דודאים ונזכרה שני שבטים ובכורה. ורחל נזכרה דודאים והפסידה שבטים ובכורה. רבי שמואל בר נחמן אמר, זו הפסידה דודאים ונזכרה שבטים וקבורה עמו. רחל נזכרה דודאים והפסידה שבטים וקבורה עמו. אז הקשר בדודאים וגבורה הוא אחר כך. הדעה הראשונה לא קושרת בדודאים וגבורה, אלא בין מה למה? לכן ישכב עמך הלילה. זה הזלזול. מה הזלזול? איך זה נשמע לכם? לכן ישכב עמך הלילה. כאילו אין דין ודברים. זה לא צנוע. פשוט כזה. כאילו מבטלת על עוד ילדים איתו. בשפה זולה כזאת. תראו, האם יש ככה שפה זולה או לא? זאת השם נדבר על זה עוד מעט.
זה נכון שבאופן כללי בתורה ישכב זה שפה זולה. לעומת לבוא. כשאומרת לו, כשיעקב מדבר אל לבן, הוא אומר, מה? אבוא אליה. כשלאה מדברת, הוא אומרת לו, אליי תבוא. ויבוא אברהם אל הגר, כן? וכו'. אבל לשכב זה ביטוי גס. וישכב אותה ויעניה. נאמר על שכם. שכבה עימי. שכבה עימי. בואי אומרים דברים כאלו. כן? בנות שלו וישכבו את אביהם. כן? כלומר, לשכב זה יותר הפעולה המעשית. בעוד שלבוא אל זה יותר חיבור נפשי. לבוא אל זה בעצם מדבר על החיבור בתור אישיות. כן? הוא בא אל אשתו, כלומר, הוא בא לרשותה, הוא מתייחס אליה. לשכב זה מתייחס יותר לאקט. לכן, זה נכון שהביטוי לשכב פה הוא קצת קשה, אבל נתייחס לזה בהמשך. אבל למה הזלזול? בפשטות, רבותיי, מה הזלזול? מה זה זלזלה בצדיק? אני מבין עכשיו שיש ללאה 4 ילדים. תשמעו את לכן נשכב עמך הלילה. מוותרת, כלומר, מה הנקודה? בקשר הנפשי. כאילו שיעקב הולך לשכב עם החן בשכירה, לא באלו. עם לאה, הוא נשכב עמך. עם לאה. עם לאה, נשכב עמך. איתי הוא בא. זה העניין. זה מזלזלת גם בלאה. אבל זה לא שזה הפשט. רבותיי, בפשט, נגיד לכם בפשט אומרת, שמע, לילה אחת פחות, לילה אחת יותר. לא קריטי, מה בגלי? כאילו אין פה קשר אמיתי. לא, שאין פה קשר, זה הזלזול. לילה אחת פחות, לילה אחת יותר. לא. זאת אומרת, היא לא מתייחסת לכל לילה עם יעקב כאל דבר של חשיבות. לכן, עצם זה שיכולה לוותר על זה, זה אומר שמה? מזלזלת. שזה לא כזה חשוב לה, זה הזלזול. למה לא? כי הם הילדים. למה לא? כי הוא רוצה לבטר את הלילה בשביל יעקב, בשביל ההמשך של יעקב. זה לא מצוין אתם צודקים על עוד משהו, אבל זה הקשר בין הדודאים, עוד מעט נדבר על זה, אבל בפשט אני חושב שפה כוונת המדרש לומר שעצם הוויתור על הצדיק זה הזלזול. לפעמים אנחנו רגילים להתייחס לדברים כאילו, תשמע, זה לא כזה עקרוני, לא כזה נורא, כן? אתן דוגמה ככה, תמיד קרובה לליבי. לימוד ביום שישי. הרבה פעמים אנחנו מתייחסים לזה כדבר כאילו, בסדר, נו. תשמע, בלאו הכי התורה היא אינסופית. אז אני אוסיף עוד שעה, אני אוריד שעה, מה זה כבר? משנה. מפעם שמעתי משל נאה מאוד מאחד האברכים בכולל. אמרתי, תשמע, משל למה הדבר דומה. יש בן אדם, אומרים לו, תשמע, אתה פה על שפת הים, יש לך אפשרות לאסוף צדפות. כל הצדפות שאתה אוסף, תוך 7 דקות הם שלך. טוב, הבן אדם מתחיל לחשוב, 7 דקות, לאסוף צדפות. כמה צדפות אני אוסף כבר ב7 דקות? תעזוב, לא צריך. תשים סטופר, והוא נח, אין לו מה לעשות, 7 דקות לאסוף צדפות. כמה צדפות כבר הוא יאסוף, וכמה הוא ימכור אותה. עכשיו, יבוא לבן אדם ויגיד לו, תשמע, יש לך 7 דקות, אתה נכנס פה לאוצר המלוכה. מה שאתה מוצא אתה לוקח. 7 דקות, לא, זה לא מספיק זמן, אני מעדיף להישאר בחוץ. זה לא עובד ככה. למה? ירוץ. אתה אומר ירוץ, כי תוך 7 דקות הוא יאסוף 3 ילומים. מספיק. עכשיו הוא מסודר לכל החיים. התורה אומרת, יקר היא מפנינים. כלומר, אל תגיד, תשמע, אם אני לא לומד הרבה, אז זה לא שווה. לא, תתייחס לכל דקה כאל פנינה. מה שאתה יכול לחטוף, תחטוף. ואם אתה לא חוטף, זה הזלזול. כי אתה אומר בעצם, תשמע, אם זה קטן, אז זה כבר לא, זה לא חשוב. רק הדברים הגדולים, רק אם יש לי 3 שעות אני יושב. אם יש לי 3 דקות, 3 דקות, מה אני אלמד ב3 דקות? זה לא נכון. יקרה היא מפנינים. מה שאתה יכול לחטוף, תחטוף.
וזה הנקודה פה. הקשר עם הצדיק, רחל יכולה לזכות להיות בקרבתו של יעקב, להיות עם הצדיק. והיא אומרת, תשמע, קצת פחות, קצת יותר, זה כבר לא כזה משנה. אומרים חז"ל, אם את חושבת ככה, מה תפסידי? תפסידי את הנצח. כי מי שלא יודע להתייחס לרגע, אז הוא לא מפסיד את הרגע, הוא מפסיד את הנצח. כי לפעמים הכל תלוי ברגע. ברגע. מי שמפסיד את הרגע מפסיד את הנצח. וזה בדיוק מה שקרה פה. בגלל הרגע הזה מה קרה? לאה ילדה עוד 2 בנים. ילדה עוד 2 בנים, קבעה את עצמה כאימא של כעקרת הבית. אז היא זלזלה ברגע, היא הפסידה לנצח. כל אחד ייקח לעצמו מוסר השכל. כולם, כן? מוסר השכל. לא לזלזל ברגעים. שנייה, אבל אם רחל לא הייתה מוותרת על הרגע הזה, ומלאה היה עובר לרחל, מה, אז רחל הייתה עכשיו עקרת הבית? עכשיו בואו נראה עכשיו מה המשך המדרשים. נראה עכשיו המשך המדרשים, ואתה תראה, זה מדרשים מבהילים. אומר המדרש הבא. אמרנו שלאה גררה את זה, היא גרמה את זה בגלל שהיא שאלה שהיא ייקח את אישו. בוא נראה. אישי. בוא נראה את המדרש האחרון. אתה תראה עכשיו, אז זה היה לצורך הפיצוי. בוא אני אתחבר אליך. אני אגיד שזה עבירה. בוא נתחבר, ואנחנו נראה. אומר המדרש האחרון. רבי שמואל בר נחמן אמר, זו הפסידה דודאים ונסתכרה שבטים וקבורה עמו. כלומר, לאה עשתה הסכם. מה היא הפסידה בהסכם? דודאים. מה היא הרוויחה? 2 שבטים. שנייה רגע, הרוויחה? למה היא הרוויחה? למה זה נקרא רווח? זה אמור להיות של רחל. 4. למה זה נקרא רווח? רחל, מה היא הרוויחה? נסתכרה? דודאים. מה היא הפסידה? היא הפסידה שבטים! וקבורה עמו. כלומר, היא הייתה אמורה להיות קבורה עם יעקב, והיא הייתה אמורה להוליד עוד 2 שבטים. בגלל הסיפור הזה מה קרה? היא הפסידה 2 שבטים, והיא הפסידה קבורה עמו. ומי הרוויחה את זה? לאה. זה היום בנורא. קשה לי פשוט אבל. קודם כל, האם זה מה שכתוב? מדרש. כן, מדרש. עכשיו, מה אתה שואל? האם זה הפשט? פשט אמת. למה זה פשט אמת? אפשר, סימוך על זה, זה אחרי כתוב, שכור שכרתך ונתתי לך את שפחתי. הרי נכון? זה ביששכר. אבל לפני כן, למה זה פשט אמת? הוא שואל, למה זה פשט אמת? מי אמר שלאה לא הייתה אמורה ללדת? תשובה, כתוב מפורש בפסוק. פעם עולה את השם? פעם עולה את השם, כמובן של מלדת. זה אחרי זה. אלוקים שכרי. כן. רבותיי, בפסוק נתן אלוהים שכרי? בגלל שנתתי שפרתי. פסוק כ"ט, פרק כ"ט, פסוק ל"ה. ותער עוד ותלד בן, ותאמר, הפעם אודה את אדוני, למה? כי עכשיו קיבלתי את כל המכסה שלי. נכון? ככה אומרים חז"ל? לא, 4. כן, אפילו מעבר למכסה. שלישי, לא? אודה זה לוי. לא, יהודה. על כן קרא שמו יהודה, ותעמוד מלדת. מה זה ותעמוד מלדת? היא הפכה להיות עקרה. לכן, כשהפסוק אומר, וישמע אלוהים אל לאה, ותלד בן 5. מה ההדגשה הזאת? אנחנו יודעים שזה בן 5, אנחנו יודעים לספור, אבל הכוונה היא מה? זה כבר תוספות, זה כבר באמת לא בחשבון שהיה אמור להיות. כי כתוב בפסוק, ותעמוד מלדת. לכן מה היא עושה גם? היא מוסרת את זלפה. למה היא מוסרת את זלפה? כי היא רואה שכבר נגמר. ולכן שימו לב, כשראובן מוצא דודאים, מה הוא עושה? הוא מביא אותם אל האמא, למה? כי מה הוא חושב? בטח אמא שלי, זה ישמח אותה. ואם אמא שלו יולדת כל שנה כמו שעון, אז היא לא מחוצה על דודאים.
אבל אם אמא שלו בוכה בוכה באוהל, ואומרת, אוי, אני יקרה. מתי הספיקה לידה הכרה בכלל? היה ארבע ילדים יולידה, הוא היה בן 5. מה, כל פעם, שנה אחת טיפול הילדים. כמה חודשים היא לא ילדה, מה? אם היא עמדה לילדת, סימן שהיא עובדת ל5. למה? לא, היא עמדה ללדת. כמה זמן? 4 ילדים. 7 חודשים. 4 ילדים. היא עמדה לילדת. הפסיקה ללדת, נכון, הפסיקה ללדת זמן מסוים. זה 4 ילדים ילדה. לא, אבל מה יש לה כמה חודשים זה נקרא בדם של ילד. נכון, ילדה ל7, 4 ילדים ראשונים. בסדר? עברו 2 ו8 חודשים. עכשיו עבר זמן, עמדה לי ללדת. בינתיים נולדו, שימו לב, זה גם חשוב בחשבון שלפני כן, נולדו 2 ילדים מהשפחה שלה שעכשיו היא מסרה אותם. עברו בעצם עוד שנה ורבע, נכון? ובעצם היא כבר מרגישה שמה? רק שתדע, יש נשים, אשריכם בנות ישראל, הן לא יודעות כבר כמה זמן, מרגישות שרגע, אולי יש לי עקרות, דרך אגב, זה דבר שקורה, כן? זה מה שקורה מבחינה רפואית, מה שנקרא עקרות משנית. זאת אומרת, אישה שילדה כבר, והיא מפסיקה ללדת. בכל אופן, בפסוק כתוב, ותעמוד מלדת. כלומר, היא כבר הפסיקה. לא הצליחה. הרי אם היא הייתה מצליחה, היא לא הייתה מוסרת את שפחתה. למה שתמסור את שפחתה? אם היא מסרה את שפחתה, זה בגלל שהיא הרגישה שנגמר. עכשיו, לכן באמת מה קרה? היא פה הסתכרה, היא באמת הרוויחה. אבל למה? אני שואל באמת, זה לא הגון פה, מה קורה? למה היא הרוויחה והיא הפסידה? עכשיו שימו לב, יש פה 2 מדרשים, אותו מדרש בדיוק מופיע לפני כן, רק שפה אומר המדרש הפסידה גבורה, במדרש הראשון כתוב שהיא הפסידה בכורה. בכורה הפסידה לפני כן. מה ההבדל בין בכורה לבין גבורה? למה? כי זה 2 תנאים שונים, אל תגיד לי שזה רק השלמות, זה לא נכון, זה מחלוקת. מה הקשר בכורה? איך הפסידה את זה בגלל הדודאים? אז זה גם שאלה טובה, עוד מעט נראה למה הפסידה בכורה. אבל גבורה, למה הפסידה גבורה? למה הדודאים? למה בגלל הדודאים היא מפסידה את הבכורה? לא בגלל שהיא אמרה לכן נשכב עמך הלילה. זה, טוב, היא זלזלה ברגע. עכשיו פה לא, זה לא בגלל זה, זה בגלל הדודאים. זה לכאורה, גם כל הפנייה הזו לדודאים, זה מראה כאילו חוסר ביטחון בשם. ופה זה כאילו היא תולה את זה במשהו אחר, ברבקה, בלאה, בדודאים, בדברים אחרים. ופה דווקא נבחנת האמונה או הביטחון בשם, וברגע שזה לא למה גבורה? ואז הבכורה בהכרח גם... שנייה, אתה צודק, אני מסכים איתך 100% לגבי בכורה, אני אחזור על זה עוד 100. כל המהלך שאתה אומר עכשיו אני מסכים איתך 100% לגבי בכורה, אבל לגבי גבורה זה משהו אחר. בכורה זה משהו מאוד מאוד אישי. מה ההבדל בין בכורה לבין גבורה? שימו לב. בכורה, מה זה בכורה? לדורות. בכורה זה לדורות. זה אומר כאילו מי הממשיכה. יפה. זה דבר אחד. גבורה, מה זה? גבורה זה גם כשאדם מתגבר על איזושהי חולשה. גבורה. איך? גבורה. היא נגברת עמו. גבורה, לכאורה זה אין לך משהו יותר. זה ברמה מאוד מאוד אישית. הגבורה, כן? הוא קבור ליד האישה שהוא אוהב. עכשיו, לכאורה באמת, מי הייתה אמורה להיות גבורה ליד יעקב? מי האישה שהוא אוהב? רחל. מה קורה פה? הפסידה אותו. למה הפסידה אותו? אולי כי היא העדיפה את הבנים מאשר איתו. אמרנו מקודם. אפשר. אני אומר זה נכון? אבל אז זה למציאות נפש. אתם חוזרים לקדוש ברוך הוא, מדברים עכשיו על הקשר ביניהם. אתה צודק, זה נכון מה שאתה אומר. אני מדבר עכשיו על הקשר... היה אפשרות לבחור או יעקב או בנים. ואמרה, טוב, אני מעדיף בנים על יעקב. אני מעדיף בנים על יעקב. יפה. אמרנו שהיא זלזלה כביכול עוד לילה, פחות לילה. פה הבעיה זה הסחירות. רבותיי, בפשטות, הבעיה היא מה? מה היא עושה עכשיו? היא מוכרת. נכון? היא מוכרת לך אותו. עכשיו שימו לי, אני שואל אתכם בחולי. יעקב, הוא צד בעניין? לא. הוא לא צד? למה? הוא לא צריך לדעת למי הוא הולך הערב? ואין לו מה לומר? זה לא רק זה, זה כבר פעם שנייה שכביכול היא עובדת עליו, אבל עכשיו נכון, אבל פה לפני כן אתה יכול לומר שמה, בושה וכו'. אבל פה, יש פה שאלה. מה הרוויחה רחל? דודאים. מה היא הפסידה?
יעקב. כלומר, אומר לנו המדרש, תשמע, במסחר הזה, מה קרה? היא לא הייתה סוחרת טובה. למה לא? עכשיו אני שואל, למה באמת לא? מה באמת חשבה רחל? רבי חד יוסף, רבי חד בנים. מה היא חשבה רחל כשאומרת לכן נשכב עמך הלילה? איך חשבה רחל שילדה כבר עמדה מילדת? שאין בזה פריון. שאין בזה פריון. אני שואל אתכם מבחינת הקשר בינה לבין יעקב. לא, וזה עכשיו שהקשר שלה יהיה חזק. כי לאה כבר, יש לה את הקשר עם יעקב, עם הבנים. ועכשיו בזה שאין לה בנים אחרים. זה נכון, אבל על מה יתלונן עליה? אין לי קשר עם הבעל, אין לי אהבה. מה אומרת לו רחל? לכן נשכב. אז מה היא חושבת? היא רחל על עצמה. שזה לא יפגע בקשר. שזה לא יפגע. כלומר, היא בטוחה, יעקב הוא קנוי לי. אין לי בעיה לוותר עליו, כי מה? הוא תמיד יחזור אליי. זה באמת מה שקרה. זאת אומרת, היא חשבה שמה? מה זה משנה? אני אתן אותו ללילה. ברור שאני האישה האהובה, העיקרית, אין חשש. בעוד שלאה מה היא עושה? כל מה שהיא יכולה לעשות לבוא לקראת יעקב, היא עושה. ותצא לאה לקראתו. שכור שכרתיך, קניתי, שילמתי עליך. עכשיו, איך זה נשמע בעצם? זה בעצם, שימו לב, בדיוק הפרדוקס מה שקורה. מי שבטוח באהבה, הוא לא יהיה כרוך, כלומר הוא הפסיד אותה. מי שיתאמץ בשביל אהבה, הוא לא יהיה. זה יסוד גדול מאוד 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 בזוגיות. אני אומר את זה גם לנישואים וגם בעזרת השם עוד עתיד להינשא. מי שלא מחזר אחרי אשתו, ולא דואג להראות לה שהוא אוהב אותה, ושהיא חשובה, ושהיא אהובה. ולמה? כי הוא מרגיש שמה? שהכניעה לו. מה? היא אוהבת אותי, ואני אוהב אותה, וזה מספיק. אז מה קורה? הקשר הוא, עם הזמן, מתרופף. דווקא מי שכל הזמן חי בתחושה שאני צריך לעבוד על הקשר, ואני צריך להוכיח לה, ואני צריך להראות לה, מה קורה? הוא באמת מתחזק. זאת אומרת, זה הפרדוקס שכתוב פה. רחל, שכל כך הרגישה בטוחה באהבת יעקב, מה הפסידה? קבורה. כלומר, בסופו של דבר, מי יהיה קבור ליד יעקב? מי האישה האהובה? לאה. לאה, שכל כך הרגישה לא בטוחה, ולכן הייתה מוכנה לעשות הכל כדי להרוויח את האהבה הזאת. מה קרה בסוף? זה מוסר גדול מאוד. זה מכה, כן? הרבה פעמים אנשים נשואים מרגישים שזהו, אנחנו אוהבים, וזה הכל טוב, הכל יפה. לפני החתונה היה צריך להתאמץ ולחזר וכו', אבל אחרי החתונה זהו. צריכים אותו תורה. מה? עכשיו צריכים אותו תורה. כן, זהו, זה לא נכון. יש לי שאלה. כן. הסיפור של שתי השפחות קצת משנה את זה. למה? כי הם עברו על חלק מההערה שלהם. הכניסו עוד שחד לתוך העניין. תראה, השפחות זה באמת סיפור אחר. אני לא חושב שאנו זמן להתייחס, זה קשור לסיפור הקודם. רחל בא ליעקב אומרת לו, אבל לי בנים ואמאים את האנוכית, ואז מתפתח דו-שיח ביניהם, רגע, מה עם שרה? שרה מסרה שפחתה, ואז רחל מוסרת את השפחה. מה בדיוק הדו-שיח שם? צריך להבין אותו, אבל זה מצווה, אין הזמן לקרוא. עכשיו, ברשותכם, רק נסיים. אפשר פשוט הפשט, אני לא אגיד את זה בפשט של הפסוקים, שאנחנו נראה, כאילו שנראה מבחורה שרחל הייתה צדיקה, אבל רצתה... נכון, רחל הייתה צדיקה, מה קורה ללאה? יולדת שני בנים. כן, אבל רחל עשתה באמת לילד שני בנים. נכון, והיא ילדה שני בנים? לא. למה, בנימין? לא. שימו לב, מתי נפקדת לאה רחל? אחרי שלאה יולדת שני בנים, אז וישמע אלוהים אל רחל, אומר לנו המדרש, מה הוא שמע? שהיא מסרה את הסימנים. כלומר, זה בכלל לא קשור. היא מחכה. אומר האלשיך הקדוש, אתה יודע למה הוא מחכה? כדי שיהיה ברור. זה לא קשור לסיפור מה שהיא מקבלת ילדים. זאת אומרת, ברור בסיפור הזה היא הפסידה, ולאה הרוויחה. עכשיו, זה דעה ראשונה. דעה שנייה עומד לנו המדרש, מה הפסידה והרוויחה פה? הבכורה. מה הכוונה? הרי בכורה זה ברור שהבכורה מגיעה ללאה. האם זה ברור? כן. כנראה שלא. כנראה שלא. אם המדרש אומר שהפסידה בכורה והרוויחה בכורה, כנראה שזה לא. כלומר, למה לא?
מה הטענה לומר? שלא. שיוסף אמור להיות הבכור. למה? כי בעצם מה? הבכור זה המשכיות. כי כל הסיפור של לאה זה הכל טעות. אז אם אתה שואל מי הבן הממשיך? זה יוסף. למה? כי מי האישה שאיתה הוא רצה לבנות את החיים שלו? רחל. אומר לנו המדרש, זה הייתה אבא אמינה. אבל בסיפור הזה התהפכו היוצרות. רחל הרוויחה, לאה הרוויחה את הבכורה ורחל הפסידה. למה לא? למה? למה הדודאים גורמים לכך שרחל מפסידה את הבכורה? כלומר, אם הייתה אבא אמינה שרחל היא תהיה ממשיכת הדרך, דרך הבנים שלה, אז לא. אז לא. אחרי הסיפור הזה אומרים, לא, זה לא שייך. מי שתקבל זה לאה. למה? שימו לב מה שאני עושה, אבל אני רק קורא את המדרש. אני פשוט קורא את המדרש. אבל בואו נבין מה הכוונה. במקרה הראשון, שזה יכול טעות, היא מסרה את הסימנים בלית ברירה, ללא לבלש את אחותה, זה לא שהיא ויתרה. פה באיזשהו מקום מתגלה הוויתור שלה כביכול על בכורה או על הקשר הראשוני עם יעקב. היא מוכנה לוותר בעצם היראה. אבל למה היא מוכנה לוותר? היא רוצה בנים, זה הסיבה, בפשטות. ומה זה אם היא לא הייתה לוקחת את זה, אז מה, עובד לא היה בכור? אז רבותיי, שימו לב, מה קרה פה? מה קרה? שימו לב. יש לנו פה שתי הכרות. ויש לנו פה דודאים באמצע. שימו לב. מה רחל מבקשת? תני נא לי מי דודאי בנך. כלומר? לא, את הכל, חלק. כשלאה נותנת, מה היא נותנת לו? את הכל. מה קרה? מה העניין? מה זה הדודאים? ילדים, נכון? סיפרנו סיפורי מעשיות. כל הדודאים, כל דודה זה תחרות לקופת חולים, כן? לא צריך טיפולים, לא צריך כלום. תיקח דודה, כל מסודר. יפה, נכון? עכשיו, מי צריך את הדודה הזה? גם לאה. גם רחל, גם לאה. רחל באה ואומרת, הנה לי דודי בנך, גם אני רוצה ילדים. אומרת לאה, אבל רגע, אני רוצה את הבעל שלי. אומרת רחל, שכן נשכב ממך הלילה. כלומר, מה היא עושה עכשיו ברגע הזה? היא מבטלת, לא מבטלת על הילד. הפוך, היא אומרת, תשמע, בסדר, לקבל דודאים בשבילי זה חשוב מאוד. זה שווה. כלומר, אני מאוד מאוד סומכת על מה? על הסגולה הזאת. הסגולה הזאת היא מאוד חשובה. מה עושה לאה? אז היא נותנת לה הכל. בלי סגולות. לכן גם אבל כתוב בפסוק, וישמע אלוהים אל לאה. כלומר, על מה היא שמחה? שני דברים. על ההשתדלות. כי כמובן, אם אתה לא עם הבעל, אז אתה לא יכול להביא ילדים. ועל התפילה. כלומר, היא אמרה, תעזור, אני אשתדל בדרך הטבע, אני אבוא עם יעקב, ותפילה. בעוד שלרחל איזה דרך היא בחרה? את הסגולה. מה כתוב, מה אומר המדרש? זו הרוויחה דודאים, זו הרוויחה בכורה. למה זה בכורה? מה זה בכורה? יפה, כלומר, לא, ראובן הוא הבכור מבחינת הראשון של הילדים, אבל היה אפשר לטעון שהוא בכור שהוא לא לגיטימי כבכור. כי לאה, כל החתונה הייתה בטעות. עכשיו שימו לב, מי מתבררת כאשתו אמיתית של יעקב? שנקברה לה. נכון, זה לא, ההדגשה פה היא גבוהה. ברור שהיא אמיתיות. אני שואל, מה זה בכורה אמרנו? המשך הדרך. מלכות ישראל, תורת ישראל ו... יפה. אז למה היא זוכה לזה, אומר לנו המדרש? כי יש לה ביטחון בהשם. כי יש לה ביטחון בהשם. כי כשהיה צריך לבחור בין הסגולה והביטחון, על מה הלכה לאה? על הביטחון. אומר המדרש, זה הדרך של יעקב. בגלל זה היא מקבלת את הבכורה. רחל שהלכה על הסגולה, היא הפסידה את אבל רחל עשתה השתדלות. מה? אז אסור לעשות השתדלות? לא, זה סגולות, זה לא השתדלות. לכן התחלתי לומר שיש פה מחלוקת הפוסקים. אתה רואה, עצם זה שמחלוקת הפוסקים, אין אם זה הפרי או השורשים, אתה כבר רואה שזה לא כזה בדוק. זה הדרך הסגולה, וזה בדיוק הנקודה. היא רוצה את הסגולה,
ולאה מוותרת על הסגולה. ובגלל זה לאה זוכה לבכורה. כי היא שמה ביטחונה בשם. הפירוש הזה הוא לא שלי, כלומר, החיבור למדרש הזה, אבל הפירוש הוא של האלשיך הקדוש. וגם המלביב. שניהם כותבים, שני נביאים, נביאים בסגנון אחד, אומרים, למה רחל נענשה? כי היא שמחה על הסגולה, ולא על התפילה. בעוד שלאה שמחה על התפילה. ועוד קודם, כשרחל באה בטענה, היא באה בטענה ליעקב. היא לא פונה נכון, ומה אומר לה יעקב? תפני לה. תחת אלוהים, נכון. וזה בדיוק הנקודה. לכן זה הבכורה פה. לכן המחיר זה הבכורה. כלומר, מי ימשיך את הדרך? זה לשון אירונית, המדרש כאילו אומר בלשון אירונית, כשרחל הרוויחה דודאים, כאילו זה בדיוק, כלומר, היא חשבה, עכשיו זה בדיוק, אני אסיים וזה מדרש אחרון, המדרש הזה פה, אבל מי המשך את זה? בשורה 12, שבעים בלחם נזכרו ורבים חדלו, עד הכרה ילדה שבעה ורבת בנים אומללה. מי זה הכרה שילדה שבעה? זה לאה. רבת בנים אומללה מי זה? זה רחל. למה? שממית ומחיה מוריד שאול וים. כלומר, אומר לנו המדרש הזה, המסר של הפרשה זה מה? הכל מאיתו יתברך. בלי טריקים, בלי שטיקים, בלי סגולות, בלי דודאים, מי שמחליט זה הקדוש ברוך הוא. את חשבת, אני האישה האהובה ויהי לי ילדים והכל, והיא שנואה בלי ילדים, מה קרה בסוף? מקבל את הבכורה, מקבל את הגבורה, מקבל את הכל, ורבת בנים אומללה. וזה בעצם המסר הגדול של הפרשה. אם שאלנו מה המסר של פרשת הדודאים, המסר הגדול של הפרשה הוא שאנחנו צריכים להשתדל בדרך הטבע ובתפילה. לא בדרכים הכלכלות של סגולות ומגיות ודומיהם, אלא זה הדרך. ולכן באמצע פרשת הבנים, לכל מעוקבי הבנים, תתקשרו מיד, תקבלו את הפרשה זועקת, אין דבר כזה. בכלל? אין דבר כזה. מעוקבי בנים, רחל הלכה בדרך הזה. רחל הלכה בדרך הזה, אומר המדרש, היא נענשה. הפוך. מה היא נענשה? מתי היא קיבלה את זה? בגלל זה התאחר. בגלל זה הפסיד. עכשיו נסיים רק בפיקנטיות דבר אחד קטן. הסיפור היה מתי? בימי קציר חיטים. מתי זה זמן קציר חיטים? סיוון, שבועות. מי נולד בשבועות? יששכר. יששכר נולד בשבועות. נכון? מי זה יששכר? איך הוא נולד בשבועות? תורה. שנה אחרי הוא נולד. נכון, העיבור שלו היה בשבועות. נו, יששכר מה תפקידו בעם ישראל? בתורה. התורה. אז הוא למד, בעצם הוא נולד מתי ביום, כאילו הוא התאבד ביום שבועות. זה הערה שלה על שייך הקדוש. אפשר עוד שאלה אחת? אז כן, שאלה אחרונה. אז אני אומר שהשכר על זה שנתן את השפחה. אתה חוזר על השפחות, אני אגיד במילה אחת. הסיפור של השפחות זה בעצם ההבנה שאני לא פה רק כדי שאני אהיה שותפה ויהיה לי ילדים, אלא אני דואגת באמת להמשך של יעקב. זה הסיפור של השפחה. ייבנה גם אנוכי ממנה, כלומר, אני אהיה חלק מבניין האומה, דרך השפחה. וזה בדיוק הביטור, כלומר, כשלה מבינה שאני לא רוצה ילדים רק בשבילי, אלא כדי לעשות לתפוס את האומה, אז היא זוכה לבנים. הביטור האישי בשביל טובת הכלל, זה מה שמזכה אותה בבנים. אני חושב שהמסרים חדים וחשובים. ברוך ה' לעולם, אמן. אמן ואמן. אמן. אמן.